אלה כפרמו ויוסי דגן, שלום לכם, בוקר טוב. בוקר טוב. טוב, אלה, אתם לא מחכים, ומה, מתכננים בעוד יומיים להגיע לחומש עם בולדוזרים? אנחנו בהחלט נגיע עוד יומיים עם בולדוזר, אנחנו גם נראה אותו היום לציבור, בולדוזר גדול ויפה, ואנחנו מתכוונים לפרק את המאחז הזה שנמצא שם. אתם לא תפרקו שום מאחז, בואו נגיד את האמת, חכה רגע. אתם באים לעשות פרובוקציה ולתפוס כותרת, שזה סבבה, אין לנו שום בעיה עם זה. אחד יש לו בולדוזר, אחד יש לו D9. אתם לא יכולים לפרק מאחז כי אתם לא המדינה. אין בעיה, את המאחז הזה שנמצא שם בניגוד לחוק ההתנתקות ובניגוד לצו אלוף שקבע שמזמן היה צריך לפנות את המקום הזה וגם בניגוד לפסיקת בג"ץ. זאת אומרת שכל הדבר הזה שיושב שם זה מאחז של עבריינות. נניח, אז מה, נניח שזה נכון, נניח שזה נכון, אתם תהיו עבריינים ותגיעו עם בולדוזר לפרק את זה? פטרונם של העבריינים והאלימים שיושבים שם בניגוד לחוק ומצפצפים עליו, אבל הם לא רק עבריינים וגנבים שצריכים להיות בכלא, מדובר גם באנשים שהם נטל ביטחוני, והצבא קבע את זה, כי כל חייל שנמצא שם וכל רגע שהוא נמצא שם, במקום לשמור עליהם, היה יכול למנוע את הפיגוע הבא. אז רק שנבין על מה... לא, אבל אנחנו רוצים להבין מה יקרה בעוד יומיים. אתה עכשיו הרשות השופטת וגם הרשות המבצעת המוציאה לפועל כל רשויות החוק, אתם החלטתם שהם עבריינים והחלטתם גם שתהרסו את המבנה ואת המבנים? אני חושב שזה כמעט, זה באמת כמעט משעשע לשמוע שמדברים איתנו עכשיו על החוק, שעכשיו נזכרתם לדבר על החוק. כל המקום שם הוא עבירות חוק אחת, עבירה על החוק אחת מתמשכת. יוסי דגן שיושב כאן ומתראיין, הוא שולח את האנשים האלה, הצעירים, במודע, ומדיח אותם לדבר עבירה, לעבור על החוק כל יום, ואחר כך שיש פיגוע וחלילה מישהו נרצח שם, וצהל אמר שזה מקום מסוכן לשבת שם, זה על מצפונו מה שקורה שם. אז בבקשה לדבר על החוק, זה קצת מצפיק עכשיו. טוב, תודה רבה, אלק בשלב הזה, בוא נשמע את יוסי דגן. טוב, יוסי, שמע, אנחנו יודעים שמדובר פה במהלך ציבורי, וזכותם של אנשי שלום עכשיו להשתמש בטרקטורים או בולדוזרים. השאלה היא באמת עכשיו ברצינות, מה קורה איתכם? כי יש חוק ויש פסיקה, ובסוף אנחנו מדינת חוק, ואתם כל פעם, בית הכנסת הזה חוזר, הישיבה הזאת חוזרת כל פעם לקרקע בניגוד לחוק. אתם תיתנו יד לפירוקה ולגמור עם זה? טוב, באמת, כפי שכל בר דעת מבין, כמו שאתם הבנתם, מדובר באמת בפרובוקציה זולה, אגב, גם ממוחזרת, של כנראה משרד יחסי ציבור שצריך להתענן, כי היה סיפור דומה בשומרון לפני כמה זמן. בסדר, בסדר, פרובוקציות זה מה שנקרא, כל אחד עושה את שלו. אני חושב שזה די פתטי כזה, זה כזה... כל אחד, יוסי, יוסי, כל אחד עושה את שלו. בואו, ראינו גם תרגילים שלכם בעבר, לא להיט. מתוך ארגון כמובן. בואו נדבר דה פקטו. ציבורית, עם עבר גדול. או בפחות. תראה, אני אגיד לך בצורה מאוד פשוטה. אני שלחתי מכתב ליושב ראש ועדת השמות הממשלתית לפני מספר חודשים, והצעתי לשנות את השם של חומש לחאן אל-חומש. בשביל כל מיני צבועים כאלה שהם כרגע בדרכם גם עם שופלים לחאן אל-אחמר ולכל אותם עשרות אלפי בתים לא חוקיים שמשתלטים על השטחים הפתוחים ביהודה ושומרון, מה שנקרא השתלטות על שטחי C. אני חושב שגם בעידן שכל מיני משרדי יח"צ מכניסים כל מיני מינוחים מתוך צביעות ומתוך כל מיני רצון לייצר יח"צ, יש גבולות גם לדבר הזה. בסופו של דבר, שבשונה ממה שניתן, שהוא כמובן תביעת דיבה מובטחת אם יבוא לי, אני לא שולח אף אחד, אבל במוצד הראש שמו לא עושה שום דבר בניגוד לחוק, אבל כמובן, כמובן, שאני ציבורית דורש מהממשלה, שזה בהחלט בידיה, לא רק שלא לפנות, אלא לאשר את המקום. אז בוא נדבר על זה, יכול להיות שיש מי ששומר עליכם, אנשי ימינה, אנשי תקווה חדשה, שאנחנו מבינים שמבחינתם את הדרכים, שאם יקרה משהו בחומש והיא תפורק, אז גם הממשלה תפורק, אתה סומך עליהם? אתה סומך על שר הביטחון בני גנץ? אני אומר בצורה מאוד מאוד פשוטה, בשונה מגוש קטיף, שבגירוש הנוראי שהיה שם, צהל יצא החוצה ונוצר גבול ואנחנו חוטפים טילים בכל הארץ. הסיבה היחידה שאין טילים מאזור צפון השומרון וכל אזור המרכז לא הפך לעוטף שומרון, כמו שאזור הדרום הוא עוטף עזה, היא בגלל שצהל נמצא שם וזה נשאר שטח C. לא היה שום היגיון בעקירה כשזה נשאר שליטה מלאה של מדינת ישראל. יוסי, די, פלייסטוריה, יקירי. רגע, אבל בוא נגיע לנקודה. בוא נגיע לנקודה שדיברנו עליה, כי גם הזמן שלנו נגמר ואנחנו רוצים להגיע לפואנטה. אתה מאמין שהממשלה תיפול אם מאחז חומש יפורק?
אני חושב שגם באופן עקרוני, אבל בוודאי לאחר הרצח של ילדי מנטמן, השם יקום דמו, אם הממשלה הזו פעם ראשונה בתולדות המדינה לא רק שלא תחזק את ההתיישבות אחרי רצח, אלא תיתן פרס לטרור ותפנה אותם, הממשלה הזו תיפול. מלכתחילה היא צריכה להתחלף, אבל ממשלה שנותנת פרס לטרור ורוצה להרוס אחרי פיגוע כמסר שמעודד חלילה עוד פיגועים ברחבי המדינה, אין לה זכות קיום. אוקיי. הממשלה הזו תיפול אם היא תעשה את זה. טוב, יוסי דגן, המון תודה. גם לך, אלק, תודה רבה. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי. נשמח להגיב, בבקשה, תהילה. במשפט, במשפט קצר ממש. נראה לי שאנחנו יכולים לצפות, אדוני. תהיה ממש קצר. אנחנו מגיעים משם לשם ביום שבת, משום שהחבורה הזאת של שונאי ישראל שנמצאת שם, ממש לא תעצור בחומש. טוב, גידופים זה לא הסיפור. חבר'ה, אנחנו סוגרים מיקרופונים. תודה רבה. נאלצים להסביר, יוסי דגן, תודה. לא, זאת נקודה, סליחה, זאת נקודה. תחליפו משרד את הפסים.